אז באמת עיקר התכלית של האדם היא לזכות להארת הרצון. הכוונה שהוא יזכה לרצות את השם יתברך באהבה בכל האופנים. כי ים החוכמה הנ"ל, כלומר להשיג את החוכמה בשלמות, ששם, במקום הזה של ים החוכמה, מאירין כל האורות המקיפים, כלומר בן אדם זוכה להשגה שלמה, שזאת בחינת הארת בן ותלמיד, כלומר שאתה עומד בבחינה כזאת של תלמיד או של בן שאתה מקבל מאביך או מרבך. אתה זוכה לבחינת הארה נפלאה שהיא בבחינת הדעת של משה רבנו עליו השלום, שהוא בבחינת הרב והמורה, שהוא העיר הדעת הזה, את הדעת הנפלאה הזאת לכל עם ישראל. איזה דעת? מה הדבר הכי גדול שמשה רבנו העביר לכל עם ישראל? עיקר הדעת היא להבין שהדבר החשוב ביותר הוא להציל ולשמור ולהוציא את עם ישראל מן העבירות חס ושלום, שזו עיקר הרחמנות על עם ישראל, על העם הקדוש. כי כל מי שיודע כמה עם ישראל קדושים, מאיזה מקום קדוש הם לקוחים בשמיים, שורש נשמות ישראל, איך הם רחוקים בטבע שלהם לגמרי מאבנות השם יצילנו, יכול להבין כמה גדול הצער שלהם כאשר הם סובלים להיות מונחים בין הקליפות. ומי שזוכה שיש לו את החוכמה הזאת של משה רבנו, ללכת ולהאיר את הדעת בישראל, לעורר אותה מהשינה, לשמור עליהם ולהציל אותה מכל חטא ואבון, על ידי זה הוא זוכה להארת כל האורות המקיפים בבחינת ים החוכמה, שיתגלו לו כל מעיינות החוכמה. ובנוסף לכך גם כן יזכה שתימשך עליו פרנסה גדולה בקדושה ובטהרה, ולא יצטרך למתנות בשר ודם ולא לידי הלוואתם לעולם. אמן כן יהי רצון.